אם המאמן צועק עליך וכל הביטחון שלך יורד, תקשיב עד הסוף, כי עד סוף הסרטון אתה תבין בדיוק למה הדבר הזה קורה ואיך לפתור את זה. כשמאמן צועק על שחקן, הרבה פעמים עולה מחשבות של וואי, הוא מוציא אותי, למה הוא מחפש אותי בקטנות, מה הוא רוצה ממני, כל מיני מחשבות כאלה שבסוף מורידות לשחקנים את הביטחון. אז אני אתן לך ממש 3 שלבים פשוטים שאתה יכול ליישם בפעם הבאה שהמאמן שלך צועק כדי שהביטחון שלך יישאר יותר יציב. דבר ראשון, אני רוצה לשנות את הפרשנות. אני רוצה להתייחס לזה כמו הערה מקצועית ולא כמו איום. הרבה פעמים שאנחנו שומעים הערה או איזושהי ביקורת, ישר אנחנו נוטים להתגונן ולהיפגע ולקחת את זה אישית. אם אתה בא ומסתכל על זה כאיזשהו משהו מקצועי, כאיזושהי הערה שהוא בא לעזור לך ולשפר אותך, אז יהיה לך הרבה יותר קל להתמודד עם זה. הדבר השני, לתקן את השפת גוף שלך. הרבה פעמים שהמאמן צועק, השפת גוף נהיית מכווצת, שלילית, מורידים את הראש ומתחילים להתעצבן ולעשות כל מיני תנועות עם הידיים. אנחנו רוצים לעשות זה לשדר קור רוח, לקחת את הכתפיים אחורה, להרים את הראש ולשדר שפת גוף שהיא יותר חיובית. הדבר השלישי זה לעשות שינוי מיידי בפעולה שלך. ממש לשאול מה המשחק צריך ממך ולעשות תנועה. ככל שאתה תישאר סטטי, המחשבות יעלו ואז יהיה הרבה יותר קשה לצאת מזה. תיישם את 3 השלבים האלה ואתה תראה שבפעם הבאה שהמאמן יצעק, הביטחון שלך יישאר הרבה יותר יציב.